אני זכיתי לאישה מצוינה, אבסטה מאוד מאוד טובה. כן. בייס, מייסה אישטוי, אין די צייט, לא יישא אחרת עד לאחר גימור גורן. זאת אומרת, פסח, שבועס, סוכס. זאת אומרת, גימור גורן. כדי שעל ידי שמחס הריגולים תשתקח ממנה אהבס הראשונו בשור שיהיה עם השניו שלא יישתה בכל זה וייתן בדעת הראשונו דוס איס איבר נמצן על אמדר וייד תוך אני שגידל כדארס וייד את משפחתי טוב לפני שאני עבדתי עלו במוסד גדול, אתם יודעים. נו, איזה? וזוהר ברנט. איזה רב שלמה רוט. כן. עם האבא של נבון. אוה. מי זה נבון? זה שהיה נשיא? הנשיא, האבא שלו, רב יוסף נבון, עבד איתי שש שנים. הוא היה יהודי ראש המים, יהודי תמיד שכן, אבא שלו. לא, האמא הייתה צדיקס. ואבא לא יהודי? יהודי פשוט, אבא שומר דעת. יש לו כשר בבית והוא לא מחלל שבת. אצל מי? יצחוק כהן. יצחוק נבון. היום הוא שר החינוך. הוא אותו כשר בבית. והיום הוא בעד המורמונים. היום הוא בעד המורמונים. הוא רוצה היום שילכו ילדים יהודים עם ילדים ערבים להיפגש ביחד. בנים המשוגינר. לא זו לכתוב. מי זה היה זרח ברנט? מי זה היה זרח ברנט? זרח ברנט? לא סיפרתי לכם את הסיפור? לא. אז אני אפסיק ואני אספר. אתם שמעתם שהייתה אונייה טיטניק שנתבהה בשנת 12 האונייה טיטניק נבנתה בגרמניה והם זורח ברנט ואחיו היו מיליונרים הם היו שותפים באונייה זורח ברנט היה לו ידיד דוקטור מגנס, שמעתם את זה? דוקטור מגנס היה יהודי דתי, הכרתי אותו היטב. הוא בחדרה היה משהו, לא? לא, בירושלים. יש לו רחוב מגנס. כן, כן. דוקטור מגנס היה ידיד עם זה זור ברנט, ואמר לו, אנחנו נעשה בנייה, אבל בואו נהיה בירושלים. לבקר את העיר ירושלים. ואחר כך נלך לגרמניה לנסוע באונייה. הריבון שלהם הוא בעל בית, חלה זורח ברנט, ושוכב בשערי צדק, ולא יכול לנסוע באונייה. זה היה זורח ברנט או נתן שטראוס? נתן שטראוס. לא זורח ברנט. לא, אני טעיתי. נתן שטראוס. נתן שטראוס, טעיתי. טעיתי, זוהר ברנט זה היה יהודי אחר לגמרי. כן, אז אנחנו מדברים על נתן שטראוס ודוקטור מגנס. כן, נתן שטראוס. ודוקטור מגנס. ודוקטור מגנס. עכשיו תעמיס וויסקלי. אני טעיתי. זה לא הטעות הראשונה. כן, אבל אני למדתי את זה בהיסטוריה, אז אני יכול להגיד. הוא הזמין את ברנט. נו, עכשיו אני יכול להמשיך. כן, כן, כן. אז כשהוא חלה, אז הוא לא ינסוע באונייה, ואחר כך נודע לו שאני הנתבעה, אני עוד הייתי באמריקה כשאני הנתבעה, ואחיו ואשתו היו גם כבן הנשרים, והם נתבעו, והוא נשאר בחיים, אז הוא הזמין את דוקטור וולך למיטתו, ואומר לו, להיות וניצלתי בירושלים, אני רוצה לעשות איזה דבר בשביל העיר. היה יהודי בשם רב שלמה רוט, אולי מישהו מכיר אותו? אתה הכרת את רב שלמה רוט.
אבא היה דוד של דוד, כתוב מצליה. כן. האימא של סנדר הייתה אחות של שמרות. אני הכרתי אותה. אז תראה. מה אייזנבך? אייזנבך, כן. ויצי גייסן. גייסן זה נומן, אה? ריינה. Nee, Rein ist gewähnt sein Weib. Rein ist Weib. Ja. Aber... Ganze bestes Weib ist geheißen Eisenbach. Eisenbach ist die Familie, aber wie sieht geheißen mit dem Namen? Ich habe gewusst, ich habe vergessen. Wichtig, wenn ich will, gedenke ich nicht. Ja. Alla, lo le valvelet adot. So, Ende war. Wir haben Zeit genug. Okay. Als... is a zevi Nathan Strauss hat gebeten as a Lübeckstone und a schlimme Rot hat gehad a message as it's geheißen Maspike Shabbos. Beivrit. Beivrit. אין פה מי שלא... לא, איך שאתה רוצה. לא, לאיך יותר קשה בעברית. יש לך שאלה, כן. עברית יותר טוב. טוב, אז שמר רות היה לו מוסד שהיה נקרא מספיקי שבס, בתוך בעיר עתיקה על יד בתי מחסה. אז אומר לו דוקטר וולך, לך לרב שמר רות ותגיל את המוסד. המסד היה נקרא מספיקי שבס, מה היה? אבשלימה היה מאסף כסף מאנשים ונותן ל-30 סקנים שבת לאכול. ולכן זה נקרא מספיקי שבס. אז אומר לו דוקטור וולך, לך אליו ותגדיל את המוסד. הוא קיים והלך לאבשלימה רות, ושינו את שם המוסד במקום מספיקי שבס בייס הטפסו של נתן שטראוס, והוא נתן 300 מנות בכל יום. במקום 30 רק בשבת. כן, אז זה 300 מנות. זה היה בשנת 12. בשנת 14 פרצה המלחמה הראשונה. ואז נוסד הג'וינט, יש מוסד ג'וינט, כן. שנותן הרבה לישיבות גם היום. כל העולם. כן, אז הג'וינט קיבלה את המוסד לידה, נשאר השם בית התף של נתן שטראוס, והג'וינט הוסיף 500, זאת אומרת שנתנו... 800 בכל יום. וזה היה בשנת 14. אבל היות והמלחמה נמשך ארבע שנים עד 18, אז הג'וינט הוסיפה והוסיפה עד שהיא נתנה יחד עם שטראוס 1,800 מנות בכל יום. אני באתי לירושלים מיפו באמצע שנת 15, אחרי סוכות. האבא שלח אותי לירושלים איזה עניין, והיה נחוץ שאני אתפגש עם שמרות. הוא היה הנשיא של כולל אונגרן, ואבא היה מכולל אונגרן, היה הונגרי. אז כשהכרתי את שמרות, הוא אומר לי, שמע, אתה יודע אנגלית? אמרתי, כן. תבוא ביום שלישי ותלך איתי לקונסול האמריקאי. מדוע? שטראוס היה שולח את הכסף על ידי הקונסול. אם היה שולח על ידי הדואר, היו נותנים נייר. זה היה שווה חלק שישית ממה הזהב. והקונסול נתן זהב. אז אני תרגמתי אנגלית בשביל רב שמרות. אחרי הגמר עניין עם הקונסול, אומר לי רב שמרות, to
קומה בבני, בוא אתה ותעבוד אצלי. אז מאז עד שנת 21 עבדתי במוסד הזה יחד עם יוסף נבון. בשנת 21, כשכבר היה פה האנגלי, בא נתן שטרוס עוד פעם לירושלים וקנה את הבית, אם אתם הולכים לכותל, למעלה מבית של הגברים, השתנה, יש בית עם 8 חלונות. תפילה להידרה. כן, אז הוא קנה את הבית הזה והעביר את בית הקפסול שם. אני שם עבדתי זמן עד שפיתו אותי. וזה עשו לי טובה. כן, אני במקום לעבוד בבית התפשיל, התחלתי לעבוד בבנק. אז, אבל שטראוס, אחרי שהוא קנה את זה, הוא בנה את הבניין ברחוב נתן שטראוס. בית הבריאות. בית הבריאות, על חשבונו. ואני הכרתי את שניהם, גם את נתן שטראוס וגם את דוקטור מגנס. אז זהו סיפור של נתן שטראוס. עכשיו על הבנק. על הבנק. אני התחלתי לעבוד בבנק שהיה נקרא בנק משכנתות ואשראי. וזה היה... באנגלית איך היה? אה? באנגלית איך קראו לזה? שכחתי את השם. Palestine Mortgage and Credit Bank. Credit. כן. ומה היה התפקיד? זה היה מיוסד על ידי השופט ברנדייס. והמוסד היה, המשרד היה איפה שיש היום ועד הישיבות. ברחוב הסולל. חבצלת. שם היה המסעד. מה אנחנו עשינו? נתנו את ההלוואות הראשונות לבית הכרם, 350 לירות בשביל בית, לתלפיות, ולסנדריה, לא את השכונה, אלא שני הבניינים שההתחלת שלוש קומות בנינו. ועזרנו קצת לשכונה. ובבת גלים בחיפה וצפון תל אביב בתל אביב. אנחנו נתנו את הבון. מה זה צפון תל אביב של אז? על יד איפה שיש הביסוס, הירקון, על יד הירקון. רחוב הירקון. זה סוף דיזינגוף. כן, הלאה שמה. כן. אחר כך ביטלו את העבודה שמה והביאו אותי לבנק הלוואות, אולי שמעתם. ובעת שהביאו אותי לבנק הלוואות היה אדון רוזנשטיין, הרואה חשבון, היה הסגן. ובא מבני ברק, מי היה שמו היסוד? גרשנקון. הוא היה חבר של רוזנשטיין והם התנשקו. אז קורא אותי רוזנשטיין, רוטמן, תעזור ליהודי הזה. הלכתי איתו לקונסול האמריקאי וכתבתי בשבילו מכתבים אנגליים שהיה צריך לו ולא לקחתי כסף, אז אני... בשביל הקמת בני ברק. בני ברק. אני עזרתי להקמת בני ברק. יפה. אחר כך מה היה עם הבנק, אחר כך הלכת לגב ים, איך הלכת לגב ים? רגע. פתאום הם החליטו להקים את גב ים, ושלחו אותי לשם, והייתי המנהל החשבונות הראשי של גב ים. מה הדבר... איך זה שם? איפה שם? בחיפה. אבל אני לא רציתי לקחת את משפחתי לשם, אז הייתי נוסע ביום ראשון בחיפה, יחידי, וחוזר ביום שישי.
להיות בשבת עם, עם הילדים שלי. ובשנת 40... ישנת אצל לאה, אצל אחותך. ישנת שם אצל לאה ואברום בן עזר? כן. אני חיתנתי את אברום בן עזר. אני חיתנתי אותו. אתה יודע איך אני באתי אליו? רבשי מרות היה נשיא של כל הונגר. ואברום בן עזר היה הונגרי. והיה יתום. היו איזה 12 יתומים, אז רבשי מרות לקח אותם למוסד שלו וטיפל בהם. אז אני הכרתי את אברום רב בתור בחור טוב. אז כשאחותי הייתה צריכה להתחתן, אני אמרתי לאבא, אני רוצה לקחת את אברמו בן רב ובתור חתן. אז האבא אומר, מי הוא? מה הוא? אז היה לו דוד ביפו, יהודי דתי מאוד, קראתי אותו שיגיד לאבא עוד את הבן. אז הוא אמר, זנר לך בוחר בסגור. אז האבא הסכים וחיתנתי אותו. ואחר כך כשהוא מת, מסכן, כן. זה סיפרתי לכם. אז רצו שהוא רצה שיגרו אותו על הר הזיתים קרוב למשפחה. אז טלפנו לי שהוא מת ושעדד בשבילו בחיפה, שעדד בשבילו לקבור אותו על הר הזיתים. אני הולך לחבר קדישה, אין לנו מקום על יד משפחתו. זה היה בערך לפני 10 שנים, אתה נפטר. כמה? 3-4 שנים? אני לא זוכר בדיוק. שש שנים, אתה אומר שלוש. אני לא זוכר בדיוק. אבל אני יודע... 6 שנים מהיום. אז אני לא אצל, הלכתי בעצמי להר הזיתים, ומצאתי על יד אמא שלו מקום ריק. אני בא לחבר קדישי, אוי יו בסגרך, וקברו אותו שם. נכון. אתה רואה איזה יהודי אני, לא עצל. כן. טוב, עכשיו הלכת גב ים, היית אצלהם בבית, ומה עשית בגב ים? אז הייתי מתחתן אצל אברום רב. בשנת 44, בשנת 44 אומר לי המנהל, תביא את משפחתך לפה, הראש שלך בירושלים, ואתה עובד פה. אז קודם כל, הדבר הכי גדול שעשיתי שם, שחתמתי על צ'ק 70,000 לירות לממשלה האנגלית לבנות את הכביש מחיפה לעכו. את הכביש הזה אני חתמתי על צ'ק. לבד זה עבדתי בגב ים, אז הוא אומר לי לקח את משפחתי, אמרתי לא. מה היה עם קריית חיים שם? זה סיפור אחר. נגמור את זה והכי. אז אני אומר לו, אני לא מוכן. ולקחתי חופש, נסעתי לחזניש. החזניש הכיר אותי היטב, והוא היה עונה לאנשים בדלת ככה מהר. אותי הוא אומר, תחכה. אחרי שהוא גמר עם האנשים, הוא לוקח אותי לחדרו, ואנחנו מתיישבים, אז הוא שואל אותי, כמה ילדים יש לך? 7. כמה המשכורת שלך? הייתה לי המשכורת השנייה אחרי המנהל, ושילמו לי 14 תשלומים בכל שנה. לפסח ולסוכות נתנו עוד פעם. כבר עד היה, זה לא נקרא לזה, לא? כן, אה? כבר עד היה, משכורת 13, 14. זאת אומרת, פסח וסוכות נתנו עוד פעם משכורת. משרה גדולה מאוד. אז הוא יושב וחושב וחושב וחושב. אני כבר גמרתי את הלימוד של רואה חשבון,
באנגליה, על ידי נכתבים, והיה לי כבר הרישיון. אז הוא אומר, תתפטר, תפתח משרד, אתה תצליח. רבי לא אומר, אתה תצליח, רבי אומר, אני מאחל לך להצליח, מה הוא אומר, אתה תצליח? הוא קרא את מאיר קרלי, את אחיו, שהיה חבר ועד הישיבות, ואמר לו, תדאג שהאיש כזה שעוזב משרה בחיפה גדולה, מפני שלא רוצה לקחת את הילדים שלו לחיפה, שיהיה לו הקליינט הראשון ועד הישיבות, ועל ידי זה הוא בנה אותי. עכשיו מה רצית שספר? על קריית חיים. קריית חיים. זה היה בזמן שהיה המוסד כבנק משכנתות ואשראי, שנתנו לקריית חיים הלוואה, הלוואות לבניין. אני קורא בעיתון שמבקשים לבנות בית כנסת והמפאיניקים לא רוצים לבנות. אז כשהוא בא אליי בפעם הבאה לקחת חלק מההלוואות, אז אני אומר לו, למה אתה לא בונים המזכיר? מזכיר מפאי. מפאי. מדוע לא תבנו בית כנסת? שקץ גדול, הוא עושה ככה. למה לנו בית כנסת? זה הרגיז אותי מאוד. אני דפקתי על השולחן וכל התלמידים שלי, מה הוא צועק? אמרתי לו, שמע, אני ידיד שלך, אני מייעץ לך לבנות בית כנסת, ותזכור, אם לא תבנה בית כנסת, אתה תמות ויהיה בית כנסת. אחרי שבועיים הוא מת, ובנו ארבעה בתי כנסת. אז יש לי מה לספר. איזה שנה זה היה? אני חושב בערך ב-42 או ככה, אני לא זוכר. כן. אולי ב-38, אני לא זוכר. עכשיו על רמת גן. על רמת גן. על רמת גן, על רמת גן. מה היה רמת גן? על העדים שלך. ועד הישיבס. בבית הבראה של ועד הישיבס. זה אתה יודע את הסיפור. אנחנו רוצים לשמוע. טוב, אני שכחתי מה שאמרת. שמעתי מהיר רמת גן. היות, אני עזרתי גם מהיר. אני אספר, בשנה אחת הרגשתי לא טוב, אז אני ביקשתי מבעל הישיבות שיתנו לי להיות בבית הבראה, יש להם שלוש בתי הבראה, אחת בירושלים, אחת ברמת גן, והשלישי בנתניה, בקריית צאנז. נתניה, כן. אז הם נתנו לי ברמת גן, חיים להיות שם. ביום אחד נכנס בחור, אני לא מכיר אותו ולא יודע מי הוא, אינני יודע מדוע הלב שלי נמשך אחרי הבחור הזה. ביום חמישי ניגש אליי המנהל, אם ייתנו לי כוס קפה אני אשתה. כן. אבל לא הרבה. אני אביא לך. אני אחכה, אגמור את הסיפור אחר כך. אחר כך נלמד, אז אני... כן. אז ביום חמישי אומר לי המנהל, אולי אתה מכיר בין האנשים שירושלמים שיודע לקרוא. מדוע? לקרוא בתורה. בתורה. הבעל תורה הקבוע. שהוא שכן פה נוסע לשבת זו לירושלים, אז אין לנו בעל תורה. אני לא שואל שאלות, אני ניגש לבחור הזה ואני שואל אותו, אתה יודע לקרוא כל הקריאה? אז הוא צוחק ואומר, אני קורא רק עד שני. אמרתי, השבת תקרא את הכל. הוא מביט עליי וצוחק
מי יבחון אותי? אמרתי, אני אבחון אותך. אז אני בוחן אותו ביום שישי, תאמינו לי, אני לא יודע עברי כמו שהוא יודע, ואני לא יודע את שמו. הוא קורא ונגמר. ביום ראשון הוא ניגש אליי, הוא מבקש ממני שאלווה לו שתי לירות. לא היום, שתי לירות שזה $10. זה היה כסף. כמה היה דולר? $5 בלירה. אז היה, לא כמו היום. היום זה הפוך. כן, אז היום זה 1,500 שקל ישן, שקל חדש וחצי. כן, כן. אני עושה את זה. בשקל ישן כבר היה כמה לירות, 10 לירות. אז 1,500 חלקי 10 זה 150 לירות של אז, זה היום דולר אחד. ואז לירה אחת, $5. כן. אז הוא, אני תקף נותן לו, לא שואל שאלות. ביום שלישי הוא בא, הוא מחזיר לי את השתי לירות. אז אני שואל אותו, מי אתה? הוא לא אומר לי. הוא אומר לאבא שלי, יש דפוס בבני ברק. לא השם ולא כלום. אני אגיד לכם את החלק השני, אני בעצמי לא מבין. אני בא הביתה, ואני מכריז, ראיתי בחור, אני רוצה אותו בתור עדים. אני לא יודע אפילו את שמו. אתם מבינים? ואשתי צוחקת ממני. לי היו עוד שני, היה לי ככה, הראשונה זאת שושנה שלי, אולי אתם מכירים. כן. ואחר כך ארבעה בנים. אז היה לי מהארבעה בנים האלה עוד שניים לחתן. ואחר כך שתי בנות, הגברת רבינוביץ שבאה פה, יהודית, יהודית, ולאה שנמצאת בבני ברק. לאה, אני פעם הצעתי לה איזה בחור שידך מכפר חסידים, היא נפגישה איתו אבל לא יצא כלום. לא יצא. כי זה לא היה בשרטר. כן, אז תשמעו, אז צוחקת אשתי, מה אתה כבר... גם אני יש לי מה לספר. אז שחק את אשתי, מה אתה כבר חושב על זה בעבורות? יש לך עוד חתן את שני בחורים? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, אפילו את שמו אינני יודע. אתם מבינים? אבל בשנת תוף שין ח' כשהיה המלחמה ירושלים, בא להרב הרצוג סכום גדול של כסף בשביל הישיבות. והוא היה נותן רבע למפעל התורה ושלוש רבע לבש הישיבות. רד הישיבות. בא הרב ברלין, בא הרב ברלין לרב הרצוג ואומר לו, מגיע לנו יותר מרבע. אומר לו הרב הרצוג, נעשה מפקד על כל הישיבות וקוראים אותי, ועושים אותי בתור פוגד, פוקד. אז אני עשיתי ירושלים ותל אביב, ואני בא לבני ברק, אז יש בישיבת... סלבודקה. סלבודקה, ששם יש הרב טיקטינסקי, המשגיח, שאני הכרתי אותו עוד מירושלים. אני רואה את הבחור, אז אני ניגש לרב טיקטינסקי ואני אומר, תגיד לי מי הבחור, מה שמו? הוא אומר, זה בנו של רב שלמה קיין, ולא אומר לי את שמו. אמרתי, מי זה שלמה קיין? אז הוא צוחק ממני, גם את זה אתה לא יודע, התלמיד של החזן איש. אז אני כבר יודע מי הבחור. כשחיתנתי את שני הבחורים, הסיפור הזה של רמת גן היה בערך מתי, בתשין חוף, תשין חף א', כן. אז זאת אומרת שאתה ראית את רבי צחוק כהן, העדין שלך בתשין ח' 10 שנים, 12 שנה קודם ראית אותו בסלבודקה כשהוא היה נער.
לא, הוא היה כבר תמיד גדול בסימבורג בוטי. נו, אז אחר כך היה 12 שנה, זה לא היה תפשיח. אני לא זוכר. אז זה היה אחרי קומנדיגה. אני לא יודע. כמה שנים קודם ראית אותו בסלבוטי? תסלח לי, אני מספר מה שאני זוכר. 100%. אז אני כבר יודע מי הוא. כשגמרתי לחתן את שני הבחורים, ויש לי כבר את יהודית לחתן, אז אני שלחתי שטחן למשפחת כהן. אחרי כמה שבועות בא השטחן ואומר, הם לא רוצים. אז יהודית התחתנה עם רבינוביץ'. עכשיו אני לא יכול לשלוח עוד פעם שטחן. לא מתאים, אחרי שפעם ראשונה הם אמרו לא. אבל הוא צריך להיות העדים שלי. אז קרה כזה, 8 בחורות גמרו את בית יעקב, וצריכים לעשות אותם למורות. אז שלחו את 8 בחורות לבית היתומות של הלפרין, שנמצא בבני ברק, באיזה נקרא זיכרון מאיר. זיכרון מאיר. בזיכרון מאיר. הגברת כהן היא בת הלפרין, והיא הייתה המנהלת, היא גם היום המנהלת של בית יתומות. בית זה. אז יום אחד היא נכנסת לחדר של הבחורות, השמונה, ושואלת כל אחד מי את. כשהיא יוצאת, שואלות הבחורות, מה היא שואלת את השאלה הזאת? אומרת ביתי... היא הייתה בן השמונה. בן השמונה, כן. אומרת ביתי, יש לה בן? ביתה לאה. אחרי שבועיים בא שטחן אליי. אם מהשם יצא הדבר, הרי שאלה אחת מטרוניתא את רבי עקיבא, מה עושה הקדוש ברוך הוא אחרי שהוא ברא את העולם? אז הוא אמר לה, הוא יושב מזווג זיווגים, אז זה הוא השטחן. פיין. וזה בחור גדול. והוא רבי יצחק כהן. אתה מכיר אותו? בטח. והוא אומר שיעורים פעמיים ביום לפני ציבור גדול. הוא ראש הכולל שם? לא, הוא אומר שיעור בבית... אתה מכיר את הדוד שלו? מה? רפואל אלפרין זה הדוד שלו. בטח. מה, רצינות? כן. אח של אמא שלו, בטח. כן, האלוף העולם. לא, אני אספר לכם שאני עזרתי לבניין בני ברק. נכון. כן. אז יש לי מה לספר. ברוך השם. טוב, עכשיו אנחנו נביא לך כוס קפה ונמשיך ללמוד. כן, כן. זה מהטבק שלך. הוא עושה אפצ'י מהטבק שלך. נכון להיות. זה האמא של הכל. כן, עכשיו לקני, תמונת ילדה שמתגלגלה על מצפן הרעיף. השתייה יותר טובה מקפה וקפה. מורכב מגרעיני ארץ ישראל על פי הוראת הפרופסור דוקטור דירין. מלווין מזביע ומחזק את הבריאות ובאיכות טוב למניקות לילדים וחלשי הצדים. אשר שיית קפה וקפה מזיק להם לפי דעת רופאים מומחים. היזהרו נפיקים, עשוי על ידי מנון רוטמן, יפו ארץ ישראל, שמה כתוב פלסטינה, הלט, בברייד. ביברייד. יופי. תראה.
זה היה מפוצר מהבליטים, אחרי שמחתים. לא היה תאורה. ביפו. אבל אני הבאתי את אבא לירושלים. איך היה באמת הסיפור? אני לא זוכר. אני רק יודע שאני טיפלתי בזה. אני כבר הייתי בירושלים, אני התחתנתי עלו בירושלים. לא, ביפו הייתה חתונה, אבל גרנו בבית ישראל. נמצאים כל מזאת עברה. ומי שרוצה לשמוע הלאה? עכשיו לא מגיעים ללחות עליו. אפילו לבית הכנסת נספלל אין יועצה בצורך כתיבו רק בשבת. אך אם יהיה אפשר לאסף עשורות ויהיה מוכר נספלל ביחידוס ובשכונות שיש מניין יוכל לצאת ללכת נספלל שום שלא להתבטא מתפילה בציבור. גימור, אם העובד צורך למול את בנוי, פועלת לבית הכנסת אפילו צורך שלושה יומים. אפילו צורך שלושה יומים. כן. ואם העובד הוא סנדיק או מועל, לא יצא צורך שלושה. ולאחר שלושה יתפלל בביתו. וכשמביאים את התינוק לומוס הולך לבית הכנסת, ואם אין מועל אחר בעיר הולך אפילו ביום הראשון. זה מקוממיות. כן, הוא היה אצלי בשלם זוכר, הייתי באופקים בשם. איפה אבא? תקף, הוא יבוא. מתי נודע לך? נודע לי, לא על ידי הטלפון, יהודי מיוחדים בא לקומיות ואמר לי, הבן שלך ישוע רוטנר וזה סגל בן דודך, היא נפטרה, ושמעתי כמה שבועות שהייתה בטיפול דיברה. כן. אני אספר לכם עובדה, אומרים, אמונו זה סדר זרועים. זרועים באדמה שהשם ידעו שיגשת ויגדר. פה הייתי לפני שנתיים או שנתיים וחצי יציבים הבא יום והייתה לבד. אמרתי, מוזר לא לנו אופן דציר. ייחוד מותר רק עם האמא או עם האישה או עם האחות. אז אמרה, החתול תיכנס. אז אני לא זוכר, לא, עניתי לה, אמרה, התעקפתי כמה דברים והחתול עמדה על סף ולא נכנסה. אז יום פה, זה נגב ניתי ועשה איסור ייחוס. אתה רואה, זה הסיבה שלא שמנו פתוח, רק שמנו שלט, פתוח נא להיכנס. אבל אסתר, מה שאת רואה פה, דברים באמת נס. איך שאנחנו התחלנו עם זה, לתוך כדי סיפור, מגיעה המשפחה לאט לאט. ולא שאנחנו מפסיקים, פתאום מגיע שייל, ואחרי זה מגיע צבי יצחוק. וזה לא בהפסקות. כל הסיפורים על איבא. נכון? יהיה מסתרת. באמת יפה. כן, צריך להקליט שאלות. אתה רואה שהתחלת לספר את הסיפורים בלי שנרצה שום דבר, נכנס שייר, נכנס צבי יצחוק, זה עד עכשיו. בלי שנעשה, זה הכל מהשמיים. מי זה זמר עוסקים שבא אליך? צבי. אני לא יודע את שמו. אחד יש, הוא כמעט כמו תימני, ומבוגר, יותר מבוגר ממך. הוא בא לאסוף בת כהלל באזור, בת מטיפתה עם בינטת, בינטת אתה מכיר מטיפה? בינט, כן. בינט, יש לו בן מקומיות. אז הוא בא ללכת עם הבן על פני הבתים ולאסוף כסף. הוא היה בבית הרב. שאין לו מראה לו חמי שני בו. מה? המקום, אני אומר. מוקד, לא, המוקד. רגע, שי, גם אני אלווה אותך רגע, רק שנייה. שהסבתא, הסבת מיריאן, הייתה בהיריון אישה.
היה זמן קשה, הם באו בזמן התותים לארץ. אני לא זוכר, הרופא אמר לה, תוסעים תוך מרפאינה, what does, רצו ל... אז היא אמרה לו, ימינה בשן הסבתא, הייתה צדיקית, לא צריכה את ההסכמה שלי. כן, בטח. והיא נולדה, ואחר כך הייתה פעם בקרנטין, כנראה מרוב רעב, במלחמת העולם. לא, לא. האמא שלנו, דבר היה לה. והיה לה מעלת הדבר. לא, אז גילת, קינדר, אז איך אתה היה לקינדר? שמעתי להתפלל את זאב במוסף, העברי והניגון, ולא ניסטו להנגיצים, רואים שהוא מבין מה שהוא אומר, תאיר קינדר, הזיכה. אז זה יפיין, אז יפיין. תרבי שזה לשטר. אומן. היא בטח טוב לה עכשיו, היא כל הזמן רצתה שהאבא ואמא יגיעו כבר, שיהיה תחייה סמייסים, היא רצתה אותם. אם היה לך אני אחרת היא כבר כפרה, בטח. הכל על האיסורים שהיא עברה. פעם אחרונה הייתי פה בחדר בלילה, זאב נסע לאופקים, נפגש מאוד, אז באתי עם הנכד שלי, עוד מעט יהיה בן שש. אז היא רצתה שאני אשתה טייפ, אז נכנסתי למדבר, אמרה, אתה לא מוציא, אז היא קמה בעצמה, עשיתי טייפ. אחר כך היא אמרה לי, וככה הייתה בכל בחירים, או מישהו... משפחה, סבילים. לא, אצלנו לא. או מישהו נולד. אצל יוסי היה והלכו. היא אמרה, נולד ואני לא יכולה לעזור להם, בכל פשנה היה עוד תגובה קטן ואני לא יכולה לעזור. והיא עלתה לי שהיא עושה קבר רחל מהגובלן. כן. תמיד דאגה, קינדיה לעזור. כן, היא תמיד עבדה. כל השירים לשאול, תמיד היה משהו לאכול כשנכנסתי. יו, יו. לא מחכים רגע וכבר. דימוזינקה, דימוזינקה פנוזי. הנה, אתמול היה פה, יש לי בזם שאני עובד איתו, אבא שלו קוראים לו שלמה טל, הוא יהודי תלמיד חוכם, הוא הוציא סידור מיוחד נקרא רינת ישראל, ושם הוא מסדר את זה יפה לפי התפילות, לפי הנוסחים, והוא כל תפילה הוא בדק במקור שלה. יש לו כמה שינויים ממקומות אחרים, ושאלנו אותו פעם והוא הראה לנו כתבי יד, למשל בידיד נפש הוא... שינה כמה דברים, הוא הראה לנו כתב יד שמקורי. אז הבן אדם הזה, אני מזמין אצלו סידורים בשביל השומרון. אז תמיד הוא היה גר בירושלים, הייתי בא לירושלים, הייתי הולך אליו הביתה, לוקח, עכשיו הוא עבר לאפרת. אז כבר יותר משנה וחצי שאמרתי לו, לא, אמרתי לו, כל פעם שאני צריך סידורים, אתה בא לירושלים, תיכנס לפה, תשים לי את הספרים פה, וכשאני אבוא לירושלים, אני אקח. אתמול, לפני כמה שבועות, אני הזמנתי אצלו ספרים, אז הוא אמר לי שבסוף החודש יהיה, ואתמול לפנות ערב הוא מצלצל לפה, הוא אומר, חשבתי אולי נמצא אותך פה, הוא לא ידע, אני יוצא לירושלים, אני אביא לך ספרים. אז אני אומר לו, טוב, תבוא עם הספרים, אבל תדע, או, ישוע. כן. אתה מכיר אותו, רב שאול? אח שלי מייס. אח שלי? אז אני אומר לו, טוב, אתה בא לפה בדרך, אבל תדע שאנחנו יושבים שיבה. תבוא גם כן, תיכנס, אבל אני אתן לך את המפתח של האוטו, אבל תיכנס. אז הוא נדהם. אחר כך הוא נכנס לפה, והוא אומר, אני תמיד הייתי בא לשים את החבילות, אז היא הייתה יורדת מהמיטה, אפילו עם החמצן, עם הכל, אומרת לי, בוא תיכנס, תשתה משהו וזה, והיא סיפרה לי, והיא ראתה לי תמונות, והיא ראתה לי דברים, אומר, אפילו עם החמצן, עם הכל, היא באה, שוכל, תשתה. אני דיברתי, אז היא אמרה לי, תעשה לבטא. נכנסתי לשם, לא, אתה לא מוצא, אז היא קמה לפה, אז דיברתי, חשבתי שהיא השתחררה מהחמצן. לא. ממש גבוהות בלעס, נטריקה, ממש הסופטרה, שהיא נמדתי. היא נפטרה בדיוק ליל הכלולות שלהם 44 שנה. ובבוקר, בצהריים, הוא עשה ברית באופקים, עוד חזרנו בעברית ועוד היינו אצלה, נתנו לה... לא, היא הייתה בטיפול נמרץ, בביקור. הבאנו לה יין לשתות מזה, אחרי 3 שעות ו-7 דקות היא נפטרה, זל. ממתי שנתנו לה את היין. ולפני 10 ימים הוא עשה ברית פה. זה אני קינדר, מה שצריך לדעת? מה אם תארה? שלוש עושה תוך תארה. אתה מכיר אותו, אבא? אני מכיר אותו, אני פחד שזה אבא שלי. ג'רמן ברן, ג'רמן ברן היה גיש של הסבא שלי, דוד דייק. נכון, כך אמרו לי, אני לא יודע. אז ג'רמן ברן הוא מייס במישורים. הוא בונה לנו את המקוואות בשומרון. אני יודע. בשומרון אנחנו עובדים... מה, אתה מספר לי? הוא הרואה חלק שלנו. בטח.
אבל עכשיו סגרו המשרד. הסגרו שלכם סגרו. הוא לא רוצה לחתום החדש לשאור רצונותי. אז נתנו לי כבר... זה למישהו הלב, חלק שלי ונגמר. מה שלום אשתו של רב חיים? מה שלום אשתו של רב חיים? היום לא בא, אני לא יודע. אתמול חיפשו אותו דקות. מה היה אתמול? אתה לא יודע מה שלומה? שוב פעם קיבלתי. יש בעיות. איפה היא, בבית או בבית חולים? היא יצאה מבית החולים ונכנסה לבית החולים. איזה בית חולים? הדסה. שהשם ישלח לרפואה שלמה מן השמיים, אומר רבי שלמה. הייתי אצלה בבית חולים. עובד של רב חיים. יגן עם יזן. רב חיים, נו, מה המשפחה שלו? אולצמן, רב חיים אולצמן, הוא נוסע במסורת נפש, הוא איש טכני, הוא מתקן את המקוואות, הוא אחראי על הקבלנים, בודק. מהמקווה? כן, אז אשתו עכשיו חולה, רב חיים אולצמן. כן, אבל מה היה השם אבא שלו? מיישה אולצמן, דעת הקריאית עבור לי, כל כמיר הפגינו מזיין קריאית. אני זוכר שפעם הייתי בביסטר שלכם. אני זוכר שאמרת, כיסא ריטה, כיסא ריטה, כיסא ריטה, כיסא ריטה, זה היה הפרשה שלי, זה היה. כן, אמרת, הייתי זאת מזור, תחתך, תברי קרוי בגדת כדור. איך מנוצה לתת? זה הרמיין גם ש... אז את גאה בבמצה בשמינוביץ. ערב פסח וכרב זלמן בקן זה אני אמרתי אותו. אחר, אתה בנת גרבט, וזוקתי, הרופט, הרב זלמן, אתה גבולת בצולם, על זה, אתה מגבול נשת, לא אמצת אותו מגיע בפסח.